ברור, מה? אתה בית חודש, אבל אתה חברה 50 יום. האמת שזו שאלה מצחיקה, יש נקודת דיווח בדיוק מעל הקיבוץ שלי. אני לא. זה היה נחמד, כל המשפחה יצאו החוצה, פתאום אני רואה אותה עם דגלים מנופפים, אני אומר למדריך, היי, למשפחה שלי. היה אירוע מרגש. אחרי 50 יום לא בבית, נראה לי שזה כמובן מאליו. ברור. עשיתי, אני מתגעגע למשפחה שלי, אבל למזלי יש לי אח שלי התאום, קורס אחד מתחתיי, אז אני רואה אותו על בסיס יומי. נכון? כן, במכין. יש כזה קטע מסורת. אין הרבה זמן. פשוט היה חם. לי יש חברה די הרבה זמן, אז לא מתחילים בנו. אני סתם רווק נחשק. לא עובד כל כך טוב. ניסית. עשיתי, זה לא עבד לי. עשיתי, לא עשיתי.